שי גליק, מנכ״ל בצלמו, אתה פנית ליושב ראש הכנסת בדרישה להרחיק את רג'ה זעטרה מהמשכן, למה? שבוע, בסוף השבוע שעבר, תועד רג'ה תוקף באלימות מועמד לכנסת, במשכן הכנסת, זאת אומרת, לא פחות ולא יותר, משכן הכנסת, מעוז הדמוקרטיה, המקום שבו בעצם אין מקום לאלימות בשום מקום, אבל ודאי לא במעוז הדמוקרטיה, ואותו בן אדם בוחר להשתמש באלימות פיזית, תוקפנית חריפה מאוד, שיכולה גם לגרום לסיכון חיי האדם במקום הכנסת. אדם לא, כזה... אבל שי, אתה קצת מגזים, אני ראיתי את הסרטון. בן גביר זרק לו שם איזה מילה, לא ברור לי מה הוא אמר לו בדיוק, לא ממש שומעים טוב, משהו כמו חוצפן או משהו כזה, ואז רג'ה בא, רץ אליו, הוא נעלב, רץ אליו, ועמד בדרכו וחסם לו את הדרך, שלכל הדעות זה אלימות. אבל זה לא איזה סיכון חיי אדם, אז מה הסיפור הגדול? כמו שכבר ראינו ב-1995, מילים יכולות לרצוח. מישהו אחד דוחף, השני מפיל, השלישי שורף. ככה מתחילה אלימות. גם השואה לא התחילה בבת אחת. אני לא משווה, כן? אבל אלימות מתחילה מדחיפות. ככה מאלימות מתחילה. אני רוצה להגיד עוד משהו. רג'ה זעטרה הוא חבר מועצה, נבחר ציבור, דובר מפלגה. עיני אלפי בני נוער, מאות אלפי בני נוער ערבים שבחרו במפלגה הזאת, תולים בו את עיניהם. וזה מה שיהיה מחר בבית ספר. כשמישהו יגיד להם מילה לא טובה, הם ידחפו אותו. זה הדוגמה, זה מה שאנחנו אומרים להראות לבני נוער, ממש ממש לא. ולכן הפעולה של החקה שלו מהמשכן לצמיתות, בעצם תשדר לבני נוער, זה לא מקובל הדבר הזה, זה לא אתי, זה לא מכובד, זה לא הדרך. תגיד, למה בעצם צריך את ההתערבות שלך? אתה מתעסק בדרך כלל בדברים גדולים, אתה בן אדם עסוק. מה, בן גביר לא יודע להסתדר שם עם יושב ראש הכנסת? אני מתעסק בזכויות אדם. אנחנו רואים בתקופה האחרונה את האלימות הגואה בחברה הערבית, וככה בדיוק מזה זה בא, מנבחרי ציבור ומנהיגי ציבור שלא מהווים דוגמה אישית, ולכן יש קרוב ל-100 הרוגים ערבים מתחילת השנה, זאת אומרת משנה שעברה הלועזית, 100 הרוגים בתוך החברה הערבית. התנהגות כמו כזאת יכולה להביא לעוד 100 ולעוד 200, לכן כשאני בעצם מוקיע ופועל נגד ההתנהגות שלו, אני מציל חיים של מאות ואלפי ערבים. אוקיי, תגיד, אז אני ראיתי שעכשיו בעצם זה הרחקה זמנית, קראתי ככה את ההודעה של יושב ראש הכנסת, זה הרחקה זמנית עד הבירור. מה יש פה לברר? בסופו של דבר, חקירת המשטרה בעצם תבדוק, אולי יש תמונות שלא ראינו לפני, שאולי הוא תקף אותו ראשון, אני לא יודע, אולי הוא יטען טענות אחרות, ככל שהוא לא יביא טענות אחרות, ובאמת, בעצם המשטרה תגיד, שלפי המסקנות באמת היה תקיפה באלימות, ובעזרת השם גם תגיש כתב אישום, אין ספק שהרחקה תהפך לצמיתות, ובעזרת השם הוא גם יישב בכלא כמה תקופה לא מבוטלת, ואולי איך אומרים, יישוב מדרכו הרב, יחזור בתשובה. אז אתה, מה שאתה צופה בעצם אחרי שיראו את הסרטון, זה שתהיה החלטה להרחקה לצמיתות, ואז הוא בכלל לא יוכל להיכנס למשכן? אני בטוח, אין לי ספק בזה שיושב ראש הכנסת שהוא איש אגון וערכי, ימנע כניסה של אדם אלים ותומך טרור למשכן. אוקיי, אז בעצם טוב, זה הולך לעשות לו קצת סיפור, כי הוא עכשיו דובר של המפלגה המשותפת, של הרשימה המשותפת. אני מאוד מאמין ומקווה שהרשימה המשותפת שנלחמת נגד גזענות ונגד אלימות, תוקע אותו ותפטר אותו עוד הלילה. הם יבינו שהוא לא מי שאמור להנהיג את הדרך שלהם ולהוות דוגמה. האם מנודה למשל מתפאר תמיד לא באלימות, בשלום? זה המעשה הזה, זה אלימות ולא שלום. ולכן הוא לא אמור להיות דובר של כזאת מפלגה. אין לשבת בבית ולרשם במעגל האבטלה. ואולי לשוב מדרכו הרע שוב פעם, דלתות תשובה לעולם ננעלות. טוב, שי גליק, אני מודה לך על הרעיון הזה. אני גם רק רוצה לסיים, אני פונה מכאן לראש עיריית חיפה, עינת קליש. אדם כזה לא ראוי להיות חבר בקואליציה שלך. אדם כזה שתוקף באלימות, מי יודע, אולי מחר יתקוף אותך חלילה באלימות. אני קורא לך עוד היום להעיף אותו מכל הוועדות בעירייה הרלוונטיות, ובוודאי לא ועדת הביטחון. אדם שתוקף אנשים באלימות, הוא יהיה בוועדת הביטחון, צריך אנשי ביטחון להגן ממנו. אני קורא לך להוציא אותו, לפטר אותו עוד היום מחברות בקואליציה, להדיח אותו,
שילך הביתה בבושת פנים, ואולי, כמו שאמרתי, ישוב מדרכו הרע יום אחד. אז אתה מתכוון להתערב גם בכלים שלך, גם במה שקורה פה, במעורבות של זעטרה בוועדת הביטחון ומועצת העיר חיפה? בוודאי, עוד הלילה אני פונה לראש עיריית חיפה במכתב רשמי מעבר לקריאה מפה המכובדת, ולחברי המועצה, בבקשה שכולם ידיחו אותו, ובנוסף, היא להחרים אותו לגמרי. זאת אומרת, כל פעם שהוא נכנס למליאה, פשוט לצאת, עשו את זה בזמנו למאיר כהנה, כשהוא חבר כנסת, וככה גם לעשות לאדם אלים. אדם אלים, מקומו בכלא. לא בכנסת, לא במועצה. שלוש אותיות, כף, למד א', כלא. זה המקום של אדם אלים. שי גליק, אני... יסכימו איתי, והם כולם יחרימו אותו, ואני מאמין ומקווה שגם עניית קלי שבדרך להעיף אותו זה לא סוד, ובאמת זה הזדמנות, הנה עוד הזדמנות שלך, תקחי את הגלגל עוד הלילה, תשלחי לו מייל כמו ששלחת לדוב חיון, מייל פשוט, לך הביתה. שי גליק, אני מאוד מודה לך על הרעיון הזה. תודה רבה. תודה רבה לך ולכל הצופים, ואם רזה שומע אותי גם כן, אני מציע לך, תתפטר, תגיד שטעית, תודה על חטא, שב בבית, תשלח פיצויים לאיתמר בן גביר, כי הוא בטוח גם יתבע אותך נזיקין, לפני שהוא יתבע אותך במיליונים, אתה תגיע להסכם פשרה, ותשום מדרכך הרעה, כמו שאמרתי. תודה רבה, שי גליק. תודה רבה. ערב טוב.